ביום שישי הגיעו מאות אנשים למועדון לבונטין 7 בתל אביב לאירוע תמיכה בקרן החדשה לישראל, אשר נמצאת יחד עם ארגונים נוספים במוקד המתקפה של תנועת הימין אם תרצו. מתקפה שנועדה לטשטש את החשדות לגבי מעורבותם של בכירי מערכת הביטחון בביצוע פשעי מלחמה ובהפרה של הדין הבינלאומי. עם תחילת אירוע התמיכה בקרן, המועדון התמלא ומאות האנשים אשר נשארו בחוץ גדשו את הרחוב וזכו להשתתף בהצגה האמיתית. פעילי תנועת אם תרצו הגיעו למקום לבושים במדי צהל, כאשר הם מנכסים לעצמם את דגל ישראל ואת הציונות לקידום המתקפה נגד הקרן החדשה לישראל ונגד ארגוני זכויות האדם ותומכיהם. עם ישראל חי! עם ישראל! עם ישראל! עם ישראל חי! עם ישראל חי! עם ישראל חי! ללכת לבזות בכירים ישראלים בחול ולרדוף אותם זה מעשה אנטי-ציוני. הגענו לכאן למחות מול מה שכונה מסיבת העצמאות, מסיבת יום העצמאות של הקרן החדשה לישראל, ואפילו אנחנו נדמנו לראות שאפילו דגל ישראל אחד אין כאן. מאות אנשים, אפילו דגל ישראל אחד. הסיבה היא בטח בפנים. אני בחוץ לא ראיתי אפילו דגל ישראל אחד, ויש גם אנשים בפנים ואמרו שאין שם יותר מדי דגלים. אני היום בצד שתומך בקרן החדשה, למרות שאנחנו כבר למעלה מחמש או שש שנים לא נתמכים על ידי הקרן. אני חושב שהפעילות של הקרן בתחומים של צדק חברתי, בתחומים של זכויות דיור, זכויות בריאות, זכויות חינוך, הם כל כך גדולים, והחשיבות שהפעולות שלה היא כל כך גדולה, שאין שום מנוס מאשר לבוא ולתמוך בה, מול ניסיון נועל, הייתי אומר, לתקוף אותה בלי הבנה ולשם רווחים פוליטיים כאלה ואחרים. אוהבים את צה"ל, אוהבים את צה"ל, אוהבים את צה"ל. קפצתי, נכנסתי, שמענו איזה שיר או שניים, אבל ההצגה האמיתית הייתה פה בחוץ. בעצם הם לא משכנעים אותם והם לא משכנעים אותם. ודווקא אזרחים רגילים מהשורה לא יצא לראות פה יותר מדי. ככה שלא ראינו פה גם יותר מדי הידברות, אלא יותר התלהמות של שני הצדדים. למדתי מה הם אומרים, למדתי מה האחרים אומרים, אין לי דעה. מה למדת מהקרן החדשה לישראל? הקרן החדשה, זה גוף שלא הכרתי עד עכשיו, זה גוף שבעצם תורם לכל מיני מטרות חברתיות, שחלקם בעצם שוויון לאזרחים ערביי ישראל. זה נשמע שהמטרות חברתיות הן מוצדקות ואני בעד. לגבי שאר הדברים אני לא מכיר מספיק בשביל לתת דעה בנושא, בדרך כלל אני לא אוהב לנקוד עד שאני לא מכיר את כל הצדדים לגמרי. אבל בכל אופן בחרת לעמוד בצד הזה של המדרכה ולא בצד השני. בדיוק בגלל שבצד הזה יש צל. אנחנו לא דנים פה בשאלה מה הדברים הטובים כאלה או אחרים שהקרן עושה, ואני מתאר לעצמי שיש הרבה דברים טובים שהיא עושה. אנחנו דנים פה בחלק השלילי, המכוער והנזקים האדירים שהם גורמים. על זה אנחנו דנים, על זה אנחנו מדברים, ואת זה באנו לחשוף. כל הסיפור הזה של כאילו הם תומכים בחלק החברתי אבל לא תומכים בחלק, זה פשוט מניפולציה אחת גדולה. לקח לנו זמן לנתח את הדוח הראשון שלהם ולגלות שהוא שקרי מאלף עד תף, ואנחנו עושים עכשיו ככה גם לגבי הדוח השני. דוח שהוא שקרי, שהוא מניפולטיבי, מתחיל באיזשהו ציטוט שני ארגונים שאף פעם הקרן החדשה בכלל לא הייתה איתם בקשר, וממשיך כך הלאה. כך שאין לנו כוונה לשנות את דרכנו. אנחנו מאמינים בזכויות אדם, אנחנו מאמינים בדמוקרטיה, אנחנו פה בשביל לחגוג את הדמוקרטיה ואת כל אותם ארגונים, ארגוני זכויות אדם שפועלים באומץ נגד קבוצות הזויות כמו אם תרצו ימין קיצוני פופוליסטי שמקבל את הכסף שלו מגורמים אוונגליסטים נוצרים. חלק גדול מהאנשים שעומדים פה מאחורנית, חלק גדול מאוד היה בצבא, אנשים שהחזיקו בדרגות בחירות בצבא. הניסיון לעשות דה-לגיטימציה ולהגיד כאילו שהאנשים שעובדים עם הקרן ותומכים בקרן הם אנטי צהל, אנטי צבא, אנטי מדינת ישראל, זה פשוט, הייתי אומר במילה אחת, חוצפה. אילן, אתה עובר להעמיד לדין את ההנהגה, אתה תומך בהם, אתה תומך בהם. באנו כדי להזדהות עם הקרן החדשה לישראל, שעל פי הערכתי זה הגורם הציוני המובהק ביותר במדינת ישראל במעורבותו בכל המפעלים החברתיים והחינוכיים שלו, שבחלקן גם לקחתי חלק. ואני חושב שמזה זמן מסוים מכפישים את הארגון הזה ושופכים את דמו לשווא. עד מהרה הפך האירוע לאחר צהריים של שירה פטריוטית של התומכים והמתנגדים. תיקון
מדברים על שלום, אף אחד לא מדבר על צדק. הקרן החדשה לישראל היא כל מה שחברתי וציוני במדינת ישראל, לכן היא צריכה להעמיק את מפעליה ולהדיר את מפעליה ולצאת ככל שניתן בחוצות עם מפעליה ושאנשים ידעו מה זה הקרן החדשה לישראל. זה בדיוק ישראל שרצינו ולא זו שקיבלנו.